יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ייגע בנו, משהו יירגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים. מזל טוב דודה, מזל טוב לגיל 25. לא, 50! אוי ואבוי. לגיל 50. מזל טוב, המון בריאות, אושר, שמחה. פרנסה, הצלחה, אושר, בריאות, שכל משאלות ליבך יתמלאו לטובה. אנחנו אוהבים אותך מאוד, את יקרה לנו, את חשובה לנו. אני מאחל לך עוד 50 שנה, למרות שזה כבר כבד מדי, אבל נאחל לך את כל הטוב שבעולם, עם הבעל המיוחד והמדהים שלך, עם הילדה המייממת שלך, שיהיה לך את כל הטוב שרק העולם הזה יכול להציע. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, את מאוד מאוד יקרה לנו, ושתמיד נשאר כולנו משפחה אחת גדולה, ביחד, תמיד, לאורך כל החיים. אוהבים אותך. קלרצ'קה, בת היקרה שלנו, הבחורה שלנו, הראשונה שלנו. מזל טוב, שתהיה לנו בריאה, מאושרת, פרנסה. כל טוב שיש בעולם אנחנו מאחלים לך. שהאושר שלך יהיה רק גם בשבילנו, כי האושר שלך זה גם מוסיף לנו שנים לחיים. אנחנו תמיד איתך בטוב וברע, אבל אנחנו מאחלים לך שיהיה רק טוב, שאת תהיה מעטפת עם שמש, ואוהבים אותך הכי הרבה בעולם. בת שלי יקרה, בת שלי אהובה, מזל טוב, תהיה בריאה, את 120 כמו 20, שיהיה בדרך שלך תמיד אור ירוק, שמש, אנחנו תמיד איתך, ואנחנו רוצים להגיד לך, אין כמו בנות, כמו בת שלנו, אהובה, יפה וטובה. קלרה שלי, מזל טוב. אני מתרגשת ממש. אז ככה, קלרה האהובה שלי, 50 זה לא רק מספר, זה סמל לחיים מלאים, עשירים, עמוקים ויפים בדיוק כמוך. כבר 20 שנה שאנחנו צועדות יחד, כמורות, כמחנכות, את כרכזת שכבה,
אבל בעיקר כחברות אמת. עברנו יחד אין ספור רגעים. צחקנו עד שכאבה הבטן, בכינו כשכאב הלב, ריחלנו כמובן מלא, ובעיקר היינו שם תמיד אחת בשביל השנייה. היית ותמיד תהיה אוזן הקשבת שלי, הכתף להישען עליה, והלב שמבין גם בלי מילים. גם כשהמרחק הגיאוגרפי גדל, הקשר שלנו נשאר חזק ויציב ומלא אהבה. את אישה של סטייל, אלגנטית, מתוקתקת, עם טעם משובח לבגדים, נעליים, אוכל וחיים טובים. אבל מעל הכל, עם לב ענק ונשמה יפה. מאחלת לך להמשיך ליהנות מהאהבה הגדולה שלך ליבגני, בן הזוג שלך התומך והאוהב, ומהגאווה והאהבה האינסופית שלך לאדל, הבת המדהימה שלך, שהיא עולם ומלואו בשבילך. מאחלת לך בריאות, שמחה, אהבה גדולה, הגשמת חלומות, עוד הרבה מסעות, שופינג, ארוחות טובות, צחוק בלי סוף ורגעים קטנים שעושים אושר גדול. גאה להיות חברה שלך, אוהבת אותך מאוד, ושנמשיך לצעוד יחד עוד שנים רבות טובות ואוהבות. אוהבת אותך מלא, מלא מלא. שלנו, המון מזל טוב. עד 120. אוהבות אותך. שתמשיכי להיות מדהימה כמו שאת. האישה וההופעה. מזל טוב. יום הולדת שמח. קלרה אהובה, יום הולדת שמח, עד 120, מאחלת לך המון אושר, בריאות, נחת, סיפוק מקצועי, בבית, במשפחה, שיהיה לך רק טוב בחיים, ושנמשיך להיות כזה צוות שואה טוב ביחד. אוהבת אותך המון המון המון. קלרוש, המון מזל טוב, עד 120, אוהבות אותך מאוד, אנחנו רוצות לאחל לך שתמיד תהיי שמחה ומאושרת, שתגשימי כל חלום שרק תבקשי. אמן, ותראי רגע את הלוקיישן של הצילום. תראי לה את זה. אבל זהו, שתהיי מאושרת ושיכורה, אבל לא מהחומרים האלה, שתהיי מאושרת ושיכורה באמת משמחת החיים. תדעי שאת עוגן בבית הספר, לתלמידים ולנו. אנחנו אוהבות אותך המון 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 המון, ומאחלות לך שכל שתבקשי לו יהי. וכמובן הסטיילינג שלך והלבוש שלך כל יום באה מתוקתקת. יוצאת ממגזין פשוט. אז אנחנו מאחלות לך המון מזל טוב, אוהבות אותך מאוד מאוד מאוד. תראי איזה לב אנחנו עושות. Ларуся, поздравляю тебя с днем рождения. У тебя сегодня день рождения непростое, но это только цифра, но не возраст твой. Ты всегда была и будешь звездой, звездеть. Мы желаем тебе всех благ, удачи, чтобы фортуна всегда шагала с тобой вместе, чтобы у тебя было много-много здоровья, самолет, 2 самолета, нет, лучше 10 самолетов, чтобы ты всегда летала, ваяла, делала, как израильский истребитель. Всего-всего-всего тебе, самого-самого-самого побольше. И, конечно же, исполнение твоих самых заветных желаний в 2026 году. Любим тебя. С днем рождения. Вам слово. Дорогая, родная наша, самая-самая любимая. С днем рождения тебя. Желаем тебе здоровья. Ты у нас самая лучшая, красивая, замечательная. Всех благ, удачи, чтоб сопутствовала тебе всегда и во всем. Ну и, конечно, душевной гармонии с самой собой. Это самое лучшее. И главное. И главное. С днем рождения! Любим тебя, любим, любим, любим. Ура! אשתי היקרה, יום הולדת שמח, אהובה שלי. רציתי לאחל לך שנה מלאה בבריאות, שמחה, אהבה והגשמת חלומות. שתמשיכי להאיר את העולם כמו שרק את יודעת, וכל יום מביא את הסיבה חדשה לחייך. תודה על מי שאת, על הלב הגדול, ועל כל רגע שאנו חולקים יחד.
אוהב אותך היום, מחר ותמיד.